ברשות מוריי ורבותיי, ערב פסח, כולם טרודים בהכנות של החג, בקניות. זה דבר גדול שבכל זאת באים ושומעים דברי תורה ומתחזקים. גם עם כל ההכנות וכל הניקיונות שעושים לפסח, אבל צריך לזכור דבר אחד. את הכל לעשות בשמחה ובנחת. זה הדבר הכי החשוב שיש. כי אם חלילה וחס האדם עושה את הדברים האלה עם כעס, או חלילה וחס ברוגז, מאבד את כל הנשמה של הדברים העיקריים האלה. במיוחד שכותב האריז"ל שכל מצווה שאדם עושה אותה ומזיע בה, זה מוחק לו הרבה עוונות. אז אם אדם יודע שאשתו אומרת לו, תעשה פה ותנעד, לא יכעס. ידע שכל מצווה ומצווה שעושה, עד רבה, זה מנקה לו עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. במיוחד ובפרט שלפעמים גם הילדים נמצאים בבית, ולפעמים, כמו שאומרים, הקולות בוקעים ותיבקע הארץ. לכן צריך להיזהר מאוד מאוד, לשמור על קול נמוך. אני חושב שאני פעם אמרתי לכם, בשם הרב רבי יצחק זילברשטיין, הוא חתן של הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, הוא אמר, אנחנו אומרים בבמי מדליקין, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו, ערב שבת, עם חשיכה, יסרתן, ירבתן, ידליקו את הנר. שואל, מה זה הדגש, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו? ודאי שהוא אומר אותם בתוך ביתו, אז איפה הוא יגיד אותם, בחוץ, ברחוב? ודאי שבתוך ביתו. אומר הרב, בתוך ביתו הכוונה בלי צעקות, אל תצעק. גם אם אתה רוצה להעיר איזה הערה, אתה רוצה להגיד איזה דבר לאישה, אתה רוצה להגיד איזה דבר לילדים, לא בצעקות, לא ברעש השם, בלי צעקות. בתוך ביתו, שהקולות לא יצאו החוצה. אני לפעמים עובר ואני שומע קולות וצעקות מתוך בתים. זה כואב, זה מפריע, זה חבל, חבל שיש את הדברים האלה. אני רוצה לספר סיפור. את רבי שלמה זלמן נוירבך, האנשים המבוגרים פה הכירו אותו, היה גאון עולם. אהבת ישראל שהייתה לו, השמחה שהייתה לו בפנים, זה היה שווה כל נפש. אז מסופר על בחור אחד שהוא היה נע ונד קצת. אתם יודעים, יש בחורים שמסכנים, מסכנים מצוות, השם ישמור לכם. נע ונד בארץ, מסכנים האלה, אין להם הדרכה, לא יודעים מה לעשות לפעמים. אז יש לפעמים מצווה להדריך את אותם הבחורים, ללמד אותם. אז היה בחור כזה שבאמת לא יודע איפה ללכת, ככה. חצי חצי. אבל הוא היה עומד לפני חתונה, אמר, מה אני אעשה? אם אני אקח עכשיו בחורה כמו שאני, אז גם היא תהיה 50-50, חצי-חצי, מה עשיתי בזה? לא, זה לא טוב, לא שווה. אני רוצה בחורה טובה, בחורה שמורה. אז כולם אמרו לו, חביבי, אתה רוצה בחורה טובה, גם אתה צריך להיות בחור טוב, אתה לא יכול להיות רגל פה, רגל, תתחזק, ותמצא בחורה טובה באמת. אין מזווגין נולד, אישה, אלא לפי מעשיו, כמו שהמעשים שלך, ככה גם האישה תהיה. כל סיר, יש לו את המכסה, ככה כולם אומרים, זה פתגם ידוע. ובאמת הבחור הזה התחיל להתחזק ומתחזק ומתחזק, וברוך השם, מצא בחורה טובה, והתחתנו, ושמחה וששון, ברוך השם, הכל יפה, הכל טוב. הבחור הזה היה חסיד. פגש אותו איזה חבר שלו בדרך. הוא אומר, תראה, אני ראיתי שברוך השם התחתנת עם אישה טובה, אתה מבית חסידי. אם כבר עשית צעד כזה שחזרת, תחזור לגמרי. תראה, אבא שלך, החסידים לובשים שטריימל. אתם יודעים מה זה שטריימל? שטריימל זה כובע כזה פרווה, זה עולה הרבה הרבה מאוד כסף.
$2,000 עולה. זה כובע מיוחד. אומר לו, אתה חסיד, תראה, אבא שלך חסיד. אם כבר חזרת, תתלבש יפה, כמו בן אדם חסיד, תכנס טריימל. אומר, אתה יודע מה? אתה צודק. אם כבר, נעשה, כמו שאומרים, נלך על הכל. וככה היה, הלך לחנות, לא פחות ולא יותר, קנה $2,000, $8,000 שטריימל. והוא מביא את זה לבית, נכנס עם הקופסה, יש לזה קופסה כזאת גדולה, נכנס לבית, שלום, ואשתו אומר, הבאת לי מתנה לכבוד החג. אומר, אשתו אומר, תפתח, אומר לבעלה, תפתחי, תראי, פותחת. מה זה? זה שטריימל, מה זה? התחילה לצעוק, מה אתה עכשיו רוצה ללכת חסיד ברחוב? אני לא התחתנתי עם בעל שילך עם שטריימל בחוץ. זה מסכן, נפל רוחו בקרבו. הוא חשב, הוא הולך להתחזק. עכשיו האישה הזאת היא לא מוכנה בשום פנים ואופן. לא, בשום פנים ואופן. אני התחתנתי עם בן אדם שלא הולך עם שטריימל ברחוב בחוץ. בשום פנים ואופן אי אפשר שחשב שם. אה? כן, גם זה לא מוכנה. אומרת, אני התחתנתי עם בחור שלא הולך עם שטריימל, עכשיו אתה תלך עם שטריימל, זה לא מתאים לי, לא רוצה. היא הייתה חסידית או לא חסידית? היא הייתה חסידית, אבל היא, שהוא התחתן איתה, כבודו לא היה פה מהתחלת הסיפור. כן. הוא היה משפחה חסידית שהתנדנד קצת, והתחזק ומצא את האישה. האישה הזאת היא גם, בדרך כלל החסידים מתחתנים עם חסידים. בדרך כלל. אבל שהתחתנה איתו, הוא לא היה הולך עם לבוש חסידי. עכשיו הוא התחזק. הוא רוצה ללכת עם שטריימל. אומרת לו, חביבי, זהו זה. לא יעזור שום דבר. השטריימל הזה, אתה לא תלבש אותו. מסכן, מה יעשה? אומר, רבא שלי, יש לו את הרב, רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני אלך אליו. תשועה ברוב יועץ, מה שיגיד לי הרב, אני אעשה. נכנס אליו, ומספר לו את הסיפור. אומר לו, הרב, מה הבעיה? אתה יודע, אני כבר הרבה זמן מחפש לקנות שטריימל. רבי שלמה זלמן אוירבך, עליו השלום, היה גם הולך עם שטריימל. אני כבר שנים מחפש לקנות שטריימל, אבל אין לי את הזמן ואת היכולת לצאת ולחפש. הנה עכשיו אתה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זימן לי אותך. אני קונה ממך את השטריימל. אבל הרב מבוגר שבריא לבחור הזה צעיר. נו. שזה לא מתאים. מה, אתה שואל שאלה, אתה יפה מאוד, יפה מאוד. הוא עשה את זה לא בשביל... ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. הוא רצה לעשות שלום בית. הרב לקח את השטריימל הזה ושילם לו $8,000. והבחור הזה חזר לבית, אמר לאשתו, הנה בסדר, אין שטריימל, והכל המקומו יבוא בשלום. הרב, עליו השלום, לקח את השטריימל הזה, שם את זה על הראש שלו. אבל כמו שאומר חכם משיח, השטריימל היה גדול עליו, זה לא היה אותו גודל ראש. כשהוא היה עושה משתחווים ומודים, השטריימל כמעט היה נופל לו מהראש. אמר לו הבן שלו, כמו היה לו בן הרב דוב, אמר לו, אבא, אם כבר קנית שטריימל, למה לא קנית יותר קטן? אמר לו, אני אגיד לך, אני אספר לך את הסיפור. אבל היה אצלי בן אדם כזה וכזה, ואשתו עשתה לו בלגן בבית. בשום פנים ואופן לא מוכנה שהבן אדם הזה ייקח את השטריימל. אמרתי, מה אני אעשה? אם הקדוש ברוך הוא אמר, אני מוכן שימחקו את השם שלי על המים, להשכין שלום בין איש לאשתו. אמרתי, אני אעשה מצווה, ייקח, יקנה ממנו את השטריימל הזה. אבל פי שהשטריימל הזה גדול או לא? העיקר להשכין שלום בין אדם לחד ובין איש לאשתו. כמה הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. שאדם יוותר, כמה שם אדם יוותר, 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 תדעו לכם, כמה שאדם יוותר, זה הגבורה שלו וזה הכוח שלו.
הרבי שלמה זלמן אויר בחלב השלום היה במידה הזאת, היה במיוחד מאוד מאוד. מסופר עליו שפעם אחת, שחזם, הוא היה ראש ישיבת כל תורה, היה מוסר שיעור שם כל יום. היה לו נהג שמביא אותו ולוקח אותו. פעם אחת הביא אותו מהשיעור והם עולים במדרגות של הבית. לפני שהוא דופק בדלת, עומד רגע רבי שלמה זלמן אויר בך ומסדר את עצמו. מסתדר את העניבה השיטי במקום ומסתדר את הכובע. התלמיד שלו, הנהג, שאותו כבוד הרב. איפה כבוד עכשיו הולך? עכשיו חזרנו מהישיבה, חזרנו עכשיו מהשיעור, כבוד עכשיו הולך לתוך הבית. מה כבודו מסדר את הכובע, את העניבה? אמר, אתה יודע לאיפה אני הולך? אני הולך לקבל פני שכינה. איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, אני עכשיו הולך לקבל את השכינה, אתה יודע מה זה אישה? אישה זה שכינה. אז אני צריך לראות יפה, לא חלילה וחס מוזנח, הכובע לא מסודר, אני בא לו במקום, מה רבה, שהאישה תראה, כמה אני מכבד אותה. אני בא לבית, אני בא מסודר. כמה זה חשוב שאדם חושב על הדברים האלה. כל המהות של האדם, החשיבות של האדם נמדדת דווקא בדברים הקטנים האלה. איך הוא מסודר בבית, איך הוא שומר על כל רוח, גם שמעצבנים אותו. אז זה החוכמה, זה לא חוכמה שלא מעצבנים אותך, אתה לא מתעצבן. החוכמה שגם כשאתה מתעצבן, בסדר, לא קרה כלום. איך? לא, אני אומר שלא ייקח בכלל. יכניס מפה, יוצא מפה. אני פעם אמרתי, למה יש שני אוזניים לבן אדם? מספיק אוזן אחד. נשמע מפה, יוצא מפה, לא קרה כלום. אנחנו אומרים בפסח, מצא, פסח מצא ומרור. מה זה מצא? מצא זה גם קמח ומים. לחם זה גם קמח ומים. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם שהלחם הוא תופח. אומרים לבן אדם בפסח, אל תהיה תפוח. אל תרגיש את עצמך בעננים. תהיה מצה. 7 ימים אתה תרגיש שאתה מצה. אתה בלי נפיחות. אתה תרגיש חיים אחרים לגמרי, ואז אתה תרצה שהמצה הזאת תהיה לך כל השנה. זה אומרים פסח מצה ומרור. זה משהו, הקדמה קצרה, כדי שנבין כמה יש חשיבות בבית לקחת את הכל בסבלנות, ועוד הפעם סבלנות, ועוד הפעם לוותר, ועוד הפעם לוותר. אנחנו יודעים שבפסח יש הרבה הרבה מנהגים, וכל מנהג ומנהג יש לו יסוד ושורש בהלכה. אי אפשר להגיד, המנהג הזה לא, המנהג הזה טוב, המנהג הזה לא טוב. כל מנהג ומנהג יש לו יסוד ושורש בעבודה. יש אשכנזים, לא אוכלים קטניות, לא אוכלים שרויה, ספרדים, יש כאלה אוכלים, יש כאלה לא אוכלים. אבל החוכמה היא לעשות כל אחד ואחד כפי ההלכה, כמו שהוא יודע. לא להתווכח אם האישה רוצה להחמיר בדבר מסוים. אמר לי מישהו, על פי ההלכה, לא צריך הרי לשים נייר כסף על השיש. הרב כותב בחזון עובדיה וגם חמציון באור לציון, כותבים, אפשר לקחת מים אחרי שמנקים את השיש, ולשפוך על השיש ולנקות אותו כמובן טוב טוב, והשיש הוא קשר למהדרין מיני המהדרין. הוא אומר, אשתי רוצה לשים נייר כסף או לשים טפט על השיש, אני אין לי כוח. אמרתי לו, אל תתווכח, תשים מה שאשתך רוצה, תעשה לה. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. המטבח, מושיבי הקרת, הבית, הם הבנים שמחה. האישה, זה הבית, העיקר של הבית שלה זה המטבח. היא רוצה להרגיש טוב במטבח, היא רוצה להרגיש שמח, היא רוצה להרגיש את החג במטבח. אז תעשה לה, תפה, תעשה לה נייר כסף על השיש, לא קרה כלום. צריך לדעת, יש דברים שהם עיקר הדין, יש דברים שהם חומרה. אדם לא אוכל קטניות או אורז, זה לא חלילה וחס שזה חמץ, זה לא חמץ.
יש דעת רבי יוחנן בן אורי בגמרא בפסחים, אבל לא נפסק הלכה כמותו. הוא סובר שאורז זה גם כן מחמיץ להלכה, לא, אנחנו לא פוסקים ככה, וגם בגמרא לא פסקו כמותו. הגמרא מביאה כמה ראיות שהיו גדולים, שהיו אוכלים בפסח עצמו שני תבשילין, אורזה. אז הנה אתה רואה שאורז זה לא חמץ. אבל מה, יש כאלה שנוהגים שלא לאכול. ודאי, מי שאוכל חלילה וחס להגיד לו שהוא אוכל חמץ, רק צריך ודאי כמובן לבדוק, כמו שכתוב המנהג הוא, לבדוק את האורז שלוש פעמים, שלא יהיה בו חלילה וחס שום חיטה ושום דבר. מישהו שאל אותי על עוגיות פפושדו וגטניו. אתם יודעים, יש בחולון שני מפעלים, פפושדו וגטניו, הם שניהם באו מטורקיה. לפני הרבה שנים, אני חושב שהיום זה הילדים שלהם מנהלים את המפעל. והם באו לחכם עובדיה עליו השלום. אמרו לו, אנחנו בחוץ לארץ, המנהג שלנו לעשות מצה עשירה. מה זה מצה עשירה? קמח רגיל, ועושים אותו עם יין. יין וביצים, בלי טיפת מים. קמח רגיל? קמח שקשר לפסח, כן? קמח רגיל. לא קמח שהיום קונים אותו בחנות. קמח קשר לפסח, ואנחנו עופים בתכלית העידור בלי טיפת מים, ואנחנו רוצים גם פה לעשות בארץ, ואף אחד לא רוצה לתת לה למוכשר. באו לרה, קרא להם, סיפרו לו איך עושים בדיוק את ההוגיות, והראו לו איך עושים בדיוק בדיוק, ואמר להם, זה קשר, אין בעיה, לפי דעת מרן הבית יוסף, מצא השירה, מותרת בפסח, מותר לאכול אותה בפסח. יש שיטת הרמה, מביא שיטת רבנו תם, שהפוך, מפירות מחמיצים יותר. לא, הם מופיעים לפני פסח, אבל אם אני אומר שזה לא חמץ, אז גם בפסח מותר, אין בעיה. מותר לאדם רוצה לאפות מצות בפסח, מותר לו? לא. איך? אנחנו אופים מצות אחרי חצות בערב פסח, איך אופים? אז אנחנו אומרים, כל הפירורים, כל מה שנופל, שזה יהיה בטל ומבוטל. הרי יש, אם כבר הזכרת את זה. לכתחילה, כזית מצה שהאדם אוכל בליל הסדר, צריך שתהיה שמורה משעת קצירה, וגם שאפו אותה אחרי חצות. מה זה אחרי חצות? זאת אומרת בערב החג, אחרי חצות, זה מצווה הכי המעודרת שאפשר. אז מה עושים? מבטלים את כל הפירורים שנופלים מהעיסה, שהכל יהיה בטל ובוטל. זה לא חובה. מה? יש אומרים שזה מצד הדין, יש אומרים שאתה לא יעשה ידי חובה במצות. בסדר. כן, מי שלא יכול, לא יכול, אבל מי שיכול, תבוא על הברכה, זה דבר מאוד מאוד גדול, שאדם לוקח מצות אחרי חצות, לפחות כזית לכל אחד מבני המשפחה. אולי עוד מעט נגיע לזה, אבל... אז הרב עליו השלום נתן להם הכשר לפפושדו ולגטניו, וכמובן אחרי שהכשירו את כל המפעל, את התנורים, נתן להם הכשר, ועד היום הבן שלו הרב אברהם יוסף, עד היום הוא ממשיך לתת הכשר להוגיות האלה של פפושדו וגטניו, וזה כשר לפסח. אלא מה, יש כאלה שלא אוכלים, לא בגלל חלילה וחס שזה חמץ, חלילה וחס. זה לא שמורה. עכשיו, מי שמקפיד לאכול שמורה כל החג, אז הוא לא אוכל את זה. אבל גם אדם שרוצה שהילדים שלו הקטנים, מישהו אמר לי, אשתי רוצה לאכול? אמרתי לו, תתן לי, זה לא חמץ, חלילה וחס. אני אמר, אני לא יודעת את זה שבפה, הוא נתן פה שיעור היום, גם אכל את זה במוסה יפה, אתמול, אני שמעתי מהם. הוא אמר שאפילו לא, שיעור לא להשאין את זה. חס ושלום. אני אספר לך, אני דיברתי עם הרב משה צדקה, כבר יותר לוקח הבריאות שלמה. אז הוא סיפר, הוא אמר, אני שמעתי, מישהו בא אליו ואמר לו, אם אפשר לקנות פפושדו וגטניו אחרי הפסח, אם זה לא חמץ שעבר עליו הפסח, אתה יודע איזה צעקות הרב עשה לו? איך אתה יכול להגיד חמץ שעבר חס ושלום?
אם מורנו ורבנו, חכם עובדיה עליו השלום, נתן לזה הכשר, אז חכם עובדיה עליו השלום יכשיל את עם ישראל בחמץ שעבר עליו הפסח, או חס ושלום בחמץ שאוכלים אותו? חס ושלום, איך אפשר להגיד דבר כזה? אם היה נדנוד הכי קטן בהלכה של חמץ, חכם עובדיה לא היה נותן לזה הכשר ולהכשיל את עם ישראל, חס ושלום. רק מה, רבא כשידורון עליו השלום, יש לו תשובה בבניין אב, תשובה ארוכה ארוכה, הוא טען שיש חומר שגומר להתפחה שזה חמץ. ככה הוא טען, הרבא כשידורון עליו השלום. על מה? על האלה, על הפפושדו וגטניו. ולכן הוא אסר אותם, הרבא כשידורון. חכם עובדיה עליו השלום, מה עשה? קרא לרב, רבי שלמה משה עמר. השם יאריך ימיו בטוב, הרב הראשי של ירושלים, אני מקורב אליו, אני מכיר אותו גם. קרא לו, אמר לו, תראה, הרב כשידורון אומר שיש בעיה שבחומרים שמטפיחים את הבצק, יש בעיה עם בעיה של חשש חמץ, אני מבקש ממך, תבדוק את זה. ורבי שלמה דיבר עם הרבה אנשים שמבינים, כל מיני אנשים שמתעסקים בדברים האלה, אחרי בירורים, הרבה, הוא אמר לו, הוא כתב, יש לו תשובה על זה בשמה שלמה, תשובה ארוכה, וכתב מפורש שהדברים האלה שמנפחים את העיסה, אין בזה שום חשש של חמץ, זה רק מנפח, זה אוויר שמכניס לתוך העיסה, אבל חלילה וחס, זה לא חמץ, זה לא חמץ. מי שרוצה להחמיר על עצמו, לא לאכול, תבוא על הברכה. אבל מי ש... אני אמרתי דברים שאני שמעתי, אני לא יודע, אני, כל אחד יעשה כמו שרבותיו אומרים לו, אבל חלילה וחס להגיד שזה חמץ, אסור להגיד את זה, לא חמץ ולא חשש חמץ. מי שרוצה להחמיר, תמיד הרבי שלמה אמר, תמיד אני מדבר לפני 40 שנה, היה בכנסת אצלנו בבני ברק, היה אומר, אנחנו אומרים באיזהו מקומן, הפסח אינו נאכל. כמה שאדם משתדל בפסח לא לאכול מדברים שמבחוץ. אתם יודעים, היה לפני כמה שנים בעיה בכמון. הכמון הוא דומה לסעורה, מאוד מאוד דומה לסעורה. אז באמת רבי שלמה, השם ישמור אותו, לפני כמה שנים באמת העיר על זה ואמר שהכמון יש בו בעיה לפסח. אי אפשר להכשיר דבר כזה. הרי חמץ בפסח עשו בכל שהוא. אם חלילה וחס אדם לקח חמץ בפסח ובישל אותו, זה אוסר את כל התפשיט. זה לא בטל ב-60 כמו כל האיסורים לפני הפסח. לפני פסח, אם אדם התערבב לו חמץ, אז זה בטל ב-60 ומרן פסק. בתף מבית, בתף מזין, שאינו חוזר בניאור. זאת אומרת, גם שהגיע פסח, החמץ הוא לא חוזר בניאור. ולכן אם התבשיל הזה יתערב מערב הפסח, יתבטל, מותר לי לאכול אותו בפסח עצמו. אבל אם אדם לוקח את הכמון הזה ונשתמש בו בפסח, ויש שם חלילה וחס, אפילו קצת חמץ, הרי החמץ הזה, חמץ בפסח, חוסר בכל שהוא. ולכן התבשיל הזה, הכל נאסר. לכן, לפני הרבה שנים, הרב עמר אמר שאי אפשר להשתמש בכמון הזה. שבע ימים אפשר בלי כמון, לא קרה כלום, אפשר עם תבלינים אחרים. אני דיברתי עם חנניה בעצמו. ואמר לי, חנניה, תדע לך, אמרתי לו, איך אתה באמת נותן הכשר על הכמון? הוא אמר לי, אני לוקח כמה אברכים מחנוכה כמה אברכים, נותן להם חדר, והם בודקים את ה... זה העבודה שלהם, כמון. הם בודקים ובודקים ובודקים. אה? והם, ככה הוא אמר לי, והכמון שלי הוא בסדר גמור. אני עצמי לא קונה, אני בפסח לא משתמש בכמון. שבע ימים, אשתי מסתדרת, ברוך השם, בלי כמון, ואנחנו מסתדרים. כי באמת, לברור כמויות, במיוחד, לא יודע, חנניה ככה אמר לי, שהוא לוקח אברכים שבוררים לו.
מישהו אמר לי... מישהו אמר לי שההכשר של הרמח פוד, יש מכונה ששמים בה את הכמון, והמכונה הזאת היא מסתובבת. עכשיו, מה שקל יותר אף, מה שנשאר זה... ככה אני אומר הכשרים מה שיש. בית יוסף עצמו, אני לא יודע איך עושים את ההכשר, אבל שוב פעם, אם יש הכשר, מי שאוכל יכול לסמוך, ומי שלא אוכל, תבוא על הברכה, כמו שאמרתי. הפסח אינו נחלה. לא, אמרתי, הוא אמר לי, אני שאלתי אותו אישית, אמר לי, אני מביא אברכים מכסלו, מחנוכה, מושיב אותם באיזה חדר נפרד, וזה העבודה שלהם. הם בוררים את הכמון לאט לאט, מחנוכה עד פסח זה כמה חודשים. אה? מי? אה. טוב. מי, חם יעקב? מי? חם יעקב שכנזי? כן. שמה שכן לקנות? אפשר? בסדר, מצוין. מי שרוצה... אני לא רק חנני. אה? אה. מי שרוצה לקנות... כן, אמרתי, מי שרוצה להחמיר ולא לאכול שבוע שלם... אה? ברוך השם, יש כל כך הרבה שפע של דברים. לא תחסר כל בה, ארץ אשר... הכל יש בהם דרך ברוך השם, ארץ ישראל, לא חסר. אה? אם יש איזה הכשר טוב, אדם סומך על ההכשר, יאכל. טוב. אברהם חנסב. חנסב. יש לנו בליל הסדר, ככה אומרים בשם הגאון מווילנה, גר"א, גאון מווילנה. 64 מצוות בכל הלילה. עד איזה שעה אני צריך לדבר? אחד וחמישה. אחד וחמישה? אחד. אומרים בשם הגר"א, יש בלילה, בליל הסדר, 64 מצוות. הברכות, קדש, אורחץ, כל דבר ודבר זה מצווה בפני עצמה. לנו הספרדים, שניים פחות. למה? דעת מרן השולחן ערוך, שמברכים על כוס אחד, על כוס הראשון של הקידוש, ברכת הגפן, אבל על הכוס שני, לא מברכים. מברכים רק על כוס ראשון ועל כוס ברכת המזון. כן, זה, הכוונה של בסוף שמברכים ברכת הכוס. השלישי זה. כן. אבל על האמצעים לא מברכים. דעת הרמה גם לברך, לכן אנחנו יש לנו פחות שניים. אבל מכל מקום יש 60, גם לשיטתנו, 62 מצוות בליל הסדר. כולם דרבנן. יש לנו שניים שהם מדאורייתא. כל הלילה הזה יש שני מצוות שהם מדאורייתא. המצווה הראשונה זה כזית, כזית מצה. כמו שאמרתי, אדם אם יכול להשתדל לקחת מצה, לפחות כזית לכל בני הבית, כזית ממצות שנאפו אחרי חצות, תבוא על הברכה, ככה הוא מקיים בזה את המצווה למהדרין. מי שקשה לו, אז הוא גם יכול לקנות מעכשיו מצות, רק שיקנה מצות שמעודרים בתכלית ההידור, בלי חשש, כי ככה חמץ ציון היה אומר. המצות, אם אדם יכול לאכול אורז, כל החג יאכל ולא יאכל מצות. כי במצות יש בעיות יותר מאשר באורז. אורז זה לא חמץ, אם אתה בורר אותו, כמו שאמרנו, זה לא חמץ. אבל במצה, אם אדם לא יודע איך לעשות, איך לשמור שהמצה לא תחמיץ וכו', כל ההלכות, אז זה בעיה גדולה. אז אמרתי, מי שיכול
לקחת מצות אחרי חצות, הנה מה טוב ומה נעים. לקחת כזית לכל אחד מבני הבית. כשאני אומר לכל אחד מבני הבית, אני כולל גם בזה את האישה. מרן בסימן תפרש עין ב' סעיף י' ד' מרן כותב מפורש שגם אנשים חייבות בכל המצוות של הלילה, אם זה ארבע כוסות, מרור, כורך, אפיקומן, כל, בסיפור יציאת מצרים, כל המצוות אישה חייבת. אבל מה? זה אבל גדול. בדרך כלל האישה עובדת מאוד מאוד קשה לפני הפסח. ואם הבעל לא מושיט יד, אז בכלל האישה מסכנה. אז לפחות צריך לתת לה מנוחה בערב פסח. וגם זה מאוד מאוד חשוב שהילדים או הנכדים, מי שבאים הנכדים אצלו לבית, שכולם ילכו לנוח בערב פסח כדי שיהיו ערנים בלילה. אנחנו, כמו שאמרתי, המצווה הראשונה זה כזית מצה. המצווה השנייה זה והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. המצווה השנייה זה והגדת לבנך. יש מצווה מיוחדת ביום הזה ללמד את הילדים ואת הנכדים סיפור בסיפור יציאת מצרים. וככה כותב הרמב״ם שאדם חייב לספר ולשבח את הקדוש ברוך הוא בניסים האלה. וכותב הרמב״ם שכל אבא צריך לספר לפי השכל של הילד. אם הילד קטן מאוד מאוד, אז לפי השכל שלו. היום יש תמונות מאוד מאוד ממחישות את הסיפור של היציאת מצרים. אשתי עכשיו קנתה במלכות וקסברג, יש תמונות מאוד מאוד יפות, גדולות מאוד, על כל השעבוד. איך היה השעבוד במצרים? וגם תמונות על כל 10 מכות, כל תמונה, כל מכה באופן לבד. זה ממש, אתה מראה את זה לילדים, אתה ממחיש להם את השעבוד, איך היה השעבוד, איך היה כל מכה ומכה, זה מכה דם, וזה מכה צפרדע, אחרי הצפרדעים, מצפרדע אחד נהיו מיליוני צפרדעים. כל דבר ודבר לפי השכל ולפי הגיל של הילד. ילד קטן, אתה לא יכול להגיד לו כל מיני חידושים ומדרשים ופלפולים. הוא לא יבין מה שאתה רוצה ממנו. אז הפסדת את העיקר. פלפולים וחידושים זה אפשר אחרי שהילד הקטן הלך לישון, אחרי שנגיד עד שעה 12, אצלי הנכדים נשארים עד הסוף, עד אחד, אחד ומשהו בלילה. כי אנחנו יודעים איך להלהיב אותם. נותנים להם כל מיני פרסים. אז הם נשארים, יש להם עניין נשאר עד הסוף. אבל גם אם לא, אז אפשר. העיקר היא שהמצווה, כמו שאמרתי, בלילה, אף על פי שיש לנו מצווה כל השנה, כמו שאנחנו בקריאת שמה, ולימדתם אותם את בניכם. אז מה המצווה המיוחדת בליל הסדר? בכל זאת, בליל הסדר יש מצווה, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. ביום ההוא, כוונה בשעה שמצא ומרום מונחים לפניך, שהאדם מספר ומשבח את הקדוש ברוך הוא, על כל ואף על פי שאנחנו יודעים את הסיפורים ואת כל המדרשים, אם חז"ל אמרו שאפילו כולנו חכמים, כולנו נבואים, כולנו יודעים את התורה, בכל זאת מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. גם אם למה המצווה תמיד, תמיד אפשר לחדש, תמיד אפשר להוסיף. וככה מביא גם הזוהר הקדוש. כתוב בזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אוסף את הפמליה של מעלה בליל הסדר. ואומר להם, בואו ותראו איך בניי מספרים ומשבחים את הנפלאות ואת הניסים שעשיתי להם במצרים. מוריי ורבותיי, אנחנו מספרים בסיפורי יציאת מצרים. אבל רק השבוע, במוצאי שבת, ראינו איזה ניסים ונפלאות. כי מצאת אחד מארץ מצרים, הראינו נפלאות. לא נפלא אחד, אלא נפלאות, יימח שמם ויאבד זכרם אלה, הגויים האלה. 300, יש אומרים 330, יש אומרים 350, 60 טון של חומר נפץ. הם ראו גם כאלה חומרים, חלק מהם, איך זה מתפוצץ באוויר? לא, איך הם קיבלו להם את הכי פעמים? זה השתבח שמו הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו
כימץ אתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות, וככה כתוב, שלעתיד לבוא הניסים... מזל שלהם שלא נהרגו יותר משבעה. כימץ אתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות, חז"ל אומרים שהניסים שיהיו לעתיד לבוא, יהיו יותר גדולים אשר היו בארץ מצרים. וזה אנחנו רואים במוחש, אלפי אלפי טילים, כבר מתחילת המלחמה עד עכשיו, אלפי טילים. כל האויבים האלה שזורקים, וברוך השם, השתבח שמו, השתבח שמו לעד. כמה הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, אוהב אותנו ושומר עלינו. כמה אנחנו צריכים לספר גם על הניסים האלה והנפלאות. לכן, אדם בעצמו גם כן ינוח בערב החג, ייתן מנוחה לעצמו, מנוחת הנפש ומנוחת הגוף, כדי שיוכל לספר ביציאת מצרים. הלילה הזה, כמו שאמרתי, הלילה הזה כולו הלל. כל העניין של סיפור, פסח זה פסח, פה מדבר. כל העניין של הלילה הזה זה לספר ולשבח את הקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות. בחלילה וחס, לא דברים בטלים ולא פוליטיקה, חלילה וחס, כדי לשמור על האווירה של הקדושה באותו הלילה. כמו שאמרתי, זה עניין מיוחד מאוד מאוד. שאדם מספר בסבלנות ומספר ועם כל מיני משלים וסיפורים כדי להמחיש את הדברים האלה. אז חז"ל גם אמרו, חכם עיניו בראשו. לפעמים האנשים, במיוחד הבכורים, אלה שמתענים, או אדם שלא אכל בערב החג, הוא רעב. עכשיו אתה תתחיל לספר ולספר בצד מצרים, הוא מסכן, הבטן שלו כבר מקרקר, רוצה כבר לאכול. אתה תספר עכשיו בסיפורים וסיפורים, וזהו, חביבי, יאללה, תגמור, תגמור, יאללה, תן לנו קודם כל לאכול. אז זה בעל הבית צריך להיות חכם. אם באמת האנשים אכלו קצת, לכן יש מנהג שאוכלים אחרי הקידוש, ביצה, ביצה קשה. יש, כן, אפשר, אפשר. אם זה ייתן אפקט טוב, הכוונה שאנשים אז בסדר, יהיו רגועים יותר, לא ימהרו, יש מנהג. הרי אנחנו אוכלים ביצה גם זכר לקורבן חגיגה. אז אם אפשר לאכול את זה, מי שרוצה לאכול את זה אחרי הקידוש, כמובן, לברך על זה שהכל ובסוף בורא נפשות. יכול. אז אם בן אדם מרגיש שזה הסביע את הציבור, והציבור כבר, כמו שאומרים, כן? אז אפשר למשוך את האגדה לאט לאט עד שמגיעים לשולחן עורך. אבל אם אדם רואה שהציבור, חביבי, זה לא... צריך לאכול, אז אפשר לעשות את האגדה בהתחלה בלי הרבה דרשות. עד שיגיעו לשולחן עורך, אחרי שעשינו שולחן עורך וכבר אנשים אכלו וסבו ברוך השם, כיד השם הטובה אליהם, אפשר לחזור לתחילת ההגדה ולהתחיל ולספר ביציאת מצרים. כמו שאמרתי, אדם צריך לחשוב איך באמת לתכנן את ליל הסדר, איך להכין את כל הדברים כדי שהדברים יהיו מוכנים. למשל הסיבה. כתוב בהלכה שאדם צריך להסב כדרך בעיני מלאכים שמסבים. איך אדם יסב? יש אדם שאומר, אני מעקם את הראש שלי, זה לא, הוא לא יצא ידי חובה. האם הוא שם את הראש שלו ככה באוויר, לא יצא ידי חובה. אדם צריך להכין, גם כתוב בשולחן ערוך, להכין מושבו מערב יום טוב. לקחת כיסא טוב, אם יש לו עם משענת, הוא יכול לשים כרית. ממש לעשות הסיבה, כמו שאומרים, כמו הפנדי, ככה. אבל אם הוא יעשה ככה, הוא לא יכול, באוויר קשה לו. לכן, צריך להכין את הדברים האלה מבעוד יום, כדי שהוא יבוא מהתפילה. הגמרא אומרת, רבי עקיבא, לעולם לא אמר, זהו, הגיע הזמן להתפלל, או הגיע הזמן ללכת הביתה. למה? כל עוד שלומדים ומתפללים, הוא לא היה קופץ להשתיק, חלילה וחס להפסיק את הציבור מתפילה או מלימוד. יומיים בשנה, גמרא אומרת, היה רבי עקיבא אומר, זהו.
הולכים עכשיו. הלילה הראשון זה ליל הסדר. ממהרים כתוב שם, כדי שלא ישנו התינוקות. אדם גמר את התפילה, שים את התפילה, לא יעמוד עכשיו לפטפט עם החברים ועם השכן, מה נשמע, נו, איך ה... לא, יהיה מהר, מהר, מהר מיד לבית. אז אם הכל מוכן, הכין את הקערה והמקום שלו, הכל מוכן, אז הוא יכול מיד להתחיל את הקידוש. אבל אם הכל לא מוכן, צריך להתחיל לסדר, וזה לוקח עוד הרבה זמן. בינתיים הוא מפסיד את הזמן, והילדים קצת עייפים. לכן, אדם יעשה חשבון שיכין את כל הדברים מבעוד יום. דבר נוסף, כמו שאמרתי, אישה גם כן חייבת בכל המצוות, אם זה ארבע כוסות, רק אישה, קשה לה לשתות יין, אפשר לתת לה מיץ ענבים. גם האדם שקשה לו מיין, הוא ישתה כוס אחד, כבר יהיה הראש שלו לא במקום, אז הוא יכול לערבב, אם קשה לו גם לערבב, ישתה גם מיץ ענבים, זה גם כן בסדר. מה, מיץ ענבים? הוא יכול, אם הוא יכול לעשות חצי חצי, תבוא על הברכה. יכול לעשות שלושת רבעי. כן, זה גם טוב. אם הוא לא יכול בכלל יין, קשה לו מאוד, הוא ייפול, אז יכול לקחת גם מיץ ענבים, היו גדולי עולם, הסטייפלר והרבה גדולים, היו לוקחים מיץ ענבים. יש כאלה אנשים שקשה להם, לא רגילים לשתות יין. אז אפשר גם כן מיץ ענבים. אבל דבר מאוד חשוב, גם לילדים, כתוב בהלכה לתת להם כליות ואגוזים, בשביל מה כל זה? כדי שישאלו, כדי שיהיה להם חשק. כל מה שמחביאים הרי את האפיקומן, בשביל מה מחביאים אותו? אנחנו עוברים אומם צפו, מלשון שמצפינים אותו. אבל אחד הסיבות זה כדי שהתינוקות, הילדים הקטנים, יהיה להם אקשן בלילה. מה זה? כמה שיחפשו ויהיה להם שמח, וכדי שלא ילכו לישון, זה לכן עושים את כל, את כל הדברים האלה. יש כאלה במשפחות, לוקחים את הילדים, שמים להם על הכתף את המצה, ועושים ממש טקס, אומרים מאיפה באת, ואומרים באתי ממצרים וכו'. למה כל זה? כדי להטמיע בילדים הקטנים את העניין של יציאת מצרים, את העניין של החירות, את העניין של המכות, את העניין של השיבוד. כמה שהאדם יספר ויספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אז אמרנו לא לשכוח, גם האישה וגם הילדים שהגיעו לחינוך, צריך לתת להם ארבע כוסות כזיתות. מי שיכול לאכול חמש כזיתות מצה, זאת אומרת, אם נעשה חשבון, יש לנו מוציא מצה. אם הוא יכול לעשות שני כזיתות, תבוא על הברכה של גם, של גם המוציא וגם של אכילת מצה, כזית מכל אחד, תבוא על הברכה. מי שקשה לו, ייקח כזית אחת. יש בקורך, גם כן, עוד הפעם, כזית מצה וכזית מרור. ואפיקומן, מי שיכול גם לאכול שני כזיתות, תבוא על הברכה. מי שקשה לו שני כזיתות, יאכל כזית אחת. וגם, דבר נוסף, מאוד מאוד חשוב, בלילה הזה אדם ייזהר לא להקדים קנה לוושת. הרי אנחנו יודעים שאנחנו מסביבים על צד שמאל, כי הוושת הוא בצד שמאל. וחלילה וחס כתוב שלא יקדים בין קנה לוושת, אדם לא יסיח, אין מסיחים בשעת הסעודה. היה פה, לא עליכם, בצבי ארץ, רחוב צבי ארץ, אדם אכל, לא עליכם, אכל לחם עם פרגית, ונחנק בתוך הסעודה ונפטר לבית עולמו, עליו שלום. עכשיו, לפני שבוע. אז אדם... ברוש, ברוש. לא, לא, ברוש, ברוש. אז זה אדם צריך מאוד מאוד להיזהר, במיוחד בליל הסדר. מותר, מותר. הספרדים נהגו בשרויה. מצד ההלכה, אין בזה בעיה. כן, אפשר. מי שרוצה להקל, יכול להגיד. מי שרוצה להחמיר, תבוא. מצד הדין, הספרדים נהגו בשרויה. מצד ההלכה אין בזה בעיה. הספרדים נהגו לעקל בשרויה, ואפשר מצד הדין לאכול שרויה, אין בזה בעין. אז רבותיי, לא לשכוח, גם על אנשים לשים עין, שלפני שאדם עושה למשל, אומר קידוש, כולם צריכים שיהיה להם כוס ביד. והמנהג הוא כמו שכותב הרמ"א, תפ"ב, שכל אחד מוזג לחברו כדרך חירות.
אז האבא מוזג לבן, והבן לאישה, וכן על זה הדרך. וגם לפני שעושים כל דבר ודבר, צריך להגיד להם בעל הבית. עכשיו אנחנו עושים קידוש. ואחרי שהם מסיימים את הקידוש, צריכים לשבת בעשבה ולשתות את הכוס. עדיף כולו בבת אחת, לא להפסיק בו כדי לא להיכנס לספקות. אז לכתחילה, כדאי שאדם ייקח כוס, עכשיו ימדוד. שיש לו זמן, ייקח כוס, ימדוד אותה. אם הוא רוצה, מצד הדין מספיק לו 86 גרם כוס. ימדוד, 86 גרם יצא ידי חובה, וישתה זה בבת אחת. מי שרוצה להחמיר כשיטה החזוניש, 150 גרם, הוא יכול לשתות, תבוא על הברכה. אבל שוב פעם, מצד הדין, ספרדים נוהגים בזה. כספרד רבי חיים נאה, לקחת 86 גרם, ולכן לקחת כוס קטנה, למלות אותה ולשתות אותה בבת אחת. כי אם הוא שותה אותה בכמה פעמים, והוא לא שותה את הכל, נכנס לבעיה להלבלחה, כן. לכן כדאי לקחת כוס בדיוק כמה שהוא רוצה לשתות, ואחרי ש... שוב פעם, אחרי שמסיים את הברכה, יושב, לא בעמידה, יושב, מסיים. עכשיו, בגלל שאנחנו לא רגילים להסב כל השנה, אז לכן צריך להזכיר את כולם. רבותיי, לא לפני התאימה, לפני הקידוש, שאנחנו מסיימים את הברכות, כולם יושבים, עושים הסיבה על צד שמאל, לא על צד ימין. אדם שיסב על צד ימין, לא יעשה ידי חובה. ולפי מרן, צריך לחזור ולשתות עוד הפעם ארבע כוסות. אם הוא עשה, אכל מוציא מצב, בלי הסיבה, צריך לחזור עוד הפעם. כן, נכון, זה כבר אמרנו. אז גם אישה, אדם משתדל ללמד את כולם, את הילדים, את האישה. יש שיטת ערבייה, מביא אותה הרב בחזון עובדיה. האישה שלא הסבה, אפשר להקל עליה ולא להחמיר עליה, שלא תצטרך לשתות עוד הפעם. אבל ודאי לכתחילה, כמו שאמרתי, גם האישה צריכה בליל הסדר להיות כמו מלכה. אם הבעל הוא מלך, האישה היא מלכה. צריך גם לסדר לה מקום יפה, מקום מכובד, לתת לה כבוד ולפרגן לה. תודה רבה אשתי היקרה על כל המאכלים ועל כל העבודות שהשקעת. יש כאלה כבר חודשים מנקים את הבית לפני, אף על פי שלא אין חמץ, על הקירות יש חמץ, אין חמץ. בכל זאת יש ירושלמי. ירושלמי אומר, נהגו אנשים לגרר, לגרד את הקירות. כן, נהגו. יש, בתורה נשמע, בן איש חיים מביא, אדם שרוצה לצבע את הבית שלו, מתי יצבע? פעמיים משנה, אחד הפעמים זה בפסח. למה? כמו בבית המקדש, היו מלבנים את המזבח, היה עצים, היה הרבה עשן, אז לפעמים המזבח היה קצת נהיה פיח, אז היו סובים אותו בפסח, לפני פסח היו סובים אותו. אומר רבן ישחה, בתור נשמע, אז גם אנחנו, האדם שרוצה לצבע את הבית, יצבע אותו בניסן. אז כל דבר ודבר יש לו מקור ושורש בהלכה, לא סתם אנשים סובים את הבית ומנקים. כל דבר ודבר יש לו שורש, והעיקר, כמו שאמרתי בהתחלה, אדם ישמח ויעשה את הדברים האלה בשמחה. וברגע שאדם עושה את הדברים האלה בשמחה, אני חושב שאני אמרתי לכם פעם, אחידה, רבן יוסף חיים יוסף ודוד אזולאי, עליו השלום, היה גדול עולם, הוא אומר, אנחנו אומרים, שכר מצוות, בהי על מה? לקה. זאת אומרת, אדם עשה פה מצווה, נתן צדקה, אתה שכר אתה מקבל בעולם הבא. אומר אחידה, תדע לך, אבל אדם שעשה את המצווה בשמחה, בא אני, נתן לו, פרגן לו, נתן לו 100 שקל, 200 שקל בשמחה, בטוב לבב. אשתו מבקשת ממנו, משה, תעשה לי פה איזה, בבקשה, בשמחה. אומר אחידה, מה שאני אומר לך, המצוות די על מלא כזה, על המצווה עצמה. אבל האדם שעשה את המצווה בשמחה, אז זהו יקבל את השכר. אז תמיד אני אומר, אתה כבר עושה. אתה כבר עושה בבית את הדברים, אשתך מבקש ממך דברים. אל תעשה את זה כמו תשעה באב עם פנים נפולות, אדרבה. תעשה את זה בשמחה ובטוב לבב לכבוד הבורא. לכבוד הבורא יתברך. השם יזכנו שבעזרת השם עוד נזכה השנה לגאולה שלמה ונזכה לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן.
הגדלה בזמן קריב, אמן. דין ודין בכל התאר, ואתה אילן אוליון, כל מיני חושב, אמן. כל אהבה ואיש היה והראה, ואם הוא אמן. יש לך משהו היה, ואין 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 ל